יישר כוח לרב נוראי, גם על השיעור וגם על העצות. אני רק אגיד לרב בשולי דבריו שאני בהחלט שותף לדברי הרב. אני נלחמתי בעצמי נגד פייסבוק עד לפני כשנה, ולצערי הרב, בעצת עמיתי הרב בנג'י תלמידך, אני בפנים. אני רק אגיד לרב שדווקא פייסבוק יכול לחסוך זמן ממיילים ודווקא לא להגביר, אז כדאי לשקול בחיוב. כן, נכון. הרב נהוראי, בין שאר דבריו המחכימים, דיבר על כך שצריך להציף את רשות הרבים בשאלות, צריך להציף את רשות הרבים בתורה, וציטט את הדברים באיכה רבה שאומרים שהמאור שבא יחזירו למוטב. אכן, אנחנו רוצים כעת לשמוע ממורנו הרב ריסקין קצת בדיוק בנושא הזה, איך להציף את רשות הרבים בתורה. לפני שנה, שנתיים במסגרת המכון, אני ביקשתי מהרב ריסקין לדבר על הנושא של איך מתחילים. איך מתחילים מערכת של שיעורי תורה בציבור שרוב רובה איננה דתית, שרוב רובה לא למדה בעבר ואין לה גם כמובן את אותה משמעת של לימוד תורה. איך מתחילים, באיזה נושא מתחילים וכדומה. ותוך כדי מרוצת הדברים הרב ריסקין אמר, אולי חצי בציניות, חצי ברצינות, שכאשר הוא הגיע למרחב הציבורי, והקהילה שלו בארצות הברית לא היה בה אפילו שומר שבת אחת, הוא היה בחור ישיבה. מה בחור ישיבה יודע לעשות? ללמוד תורה וללמד תורה. לכן הוא התחיל במערכת של שיעורים בימי רביעי. כאשר הוא עזב את הקהילה 19 שנים אחר כך, ברוך השם הוא השאיר מאחוריו מערכת מאוד ענפה של שיעורים, גם למתחילים, גם למתקדמים, כאשר יותר מ-1,000 איש הגיעו בימי רביעי לשמוע את אותם שיעורים. הנושאים שהוא בחר, הדרך שהוא ניהל את זה, אלו דברים שהם, הייתי אומר, נחלה גם בקהילה הזו וגם בקהילות אחרות ברחבי ארצות הברית. הרב ריסקין מתלווה למכון, כידוע, בכל יום שלישי שבה הוא נמצא בישראל. אנחנו כמובן מנסים עד כמה שניתן ועד כמה שאפשר שהוא יגיע כל פעם שהוא נמצא, ואין ספק שדבריו, חזונו וכמובן עיצותיו הם דברים שאנחנו במסגרת ההכשרה מנסים עד כמה שאפשר לקחת מהם. ואנחנו מבקשים מהרב כרגע, ראש מוסדות אור תורה סדון ורב העיר אפרת, לעלות ולדבר איתנו על הנושא של איך מלמדים תורה בצורה רלוונטית לציבור הרחב. הרב ריסקין, בבקשה. לאלו שהגיעו כרגע ומתביישים קצת להיכנס, אנחנו מזמינים את כולם פנימה, אתם יכולים לקחת כיסאות וכמובן לשם. תודה רבה. אני קצת מתוסכל עם הנושא. תראו, כן כן, בבקשה להיכנס ולהתיישב. אולי אני אתחיל עם אנקדוטה. הייתה חתונה עוד בחוץ לארץ, תלמיד שלי, לימדתי אותו התחלת גמרא, אחר כך הוא הלך לישיבות עד למיר. המשפחה שלו לא הייתה משפחה דתית. אני הייתי המסעד הקידושי. ואני דווקא ביקשתי ממנו בחוץ לארץ, זה מה שאנחנו היינו עושים. החתן תמיד היה נותן איזה דבר תורה בשולחן חתן. ובלי שירה להפסיק אותו. קרובי משפחה משני הצדדים לא היו דתיים,
חתן וכלה, שניהם בעלי תשובה, וכפי שאני אומר, החתן ממי. ביקשתי מהחתן לתת דבר תורה, הוא מתחיל ואמר שהוא יודע שהוא צריך להגיד משהו מאוד רלוונטי, אז הוא רוצה לתת שיעור מבוסס על מסכתות קדושין וכתובות, והשיעור היה הרבה פלפול על חתן שמת בין האירוסין והנשואי. והבחור דיבר רבע שעה, 20 דקות, ואילו רוב האנשים, ברוך השם, לא הבינו אף מילה אחת, אז הם לא ידעו על מה הוא דיבר אפילו. אילו שכן הבינו, הוא לא הבין, הוא באמת לא הבין. ובנוגע לעניין של גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, הייתי רק רוצה לומר דבר אחד, ההקדמה של רבי מורי הרב סלוויצ'יק זצ"ל לספרו המרכזי איש ההלכה. שרב סלוויצ'יק תמיד אהב לדבר בטיפולוגיה. ובטיפולוגיה הוא היה אומר שיש 3 מיני אישים. איש הדעת, איש הדת ואיש ההלכה. בשביל איש הדעת, העניין שהוא מתעסק בו זה העולם. וכל דבר שהוא אינו יכול לנתח מבחינה מדעית, מעבדתית, מיקרוסקופית, אינו מעניין אותו מפני שזה מחוץ לעולמו. והוא מתעסק רק בשאלות שאפשר, אם כאשר מתרגשים בעולם, להבין. לעומת איש הדעת, יש איש הדעת הקלאסי, שבשבילו העולם הזה זה עולם הספירות. בשבילו העולם שאנחנו מכירים כעולם הזה, זה עולם של הזיות, עולם של אלוזיה. ולכן הוא רק מתעסק בתורה שמיימית. איש ההלכה הוא הכתב השלישי המכריע ביניהם. מצד אחד, הוא חי בעולם הזה ומוכרח לחיות בעולם הזה. וגם כן, על פי רוב, רוצה להמשיך לחיות בעולם הזה. הוא יודע שיש משימה מאוד ברורה לכל אדם ואדם. וזה מה שאנחנו אומרים בעלינו לשבח 3 פעמים כל יום, לתקן עולם במלכות שקי. כלומר, הוא יודע ומכיר היטב שהעולם הזה הוא חסר, הוא לקוי. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, אני השם עושה כל אלה. ויש עולם עם טוב ועם רע, עם כאוס ועם סדר, ועל האדם לתקן את העולם הזה. לתקן עולם במלכות שקי. ויסתכל קודשא בריחו באורייתא וברא עלמא. זאת אומרת, איש ההלכה יודע
שהוא צריך להסתכל ולהבין היטב היטב את העולם שהוא חי בתוכו, ובאמצעות התורה לתקן מה שחסר. ואני רוצה להוסיף רק עוד משפט. עוד מעט ראש השנה. בעזרת השם יתברך. וההיגיון מחייב שבראש השנה אנחנו נקרא אפילו בראשית ברא אלוקים. והיה אולי מאוד הגיוני. לא צריך להגיד לכם, קרובים לשמחת תורה, היה בוודאי אפשרי לסדר את זה מבחינת קריאת התורה. אבל זה לא כך. אנחנו קוראים על משפחת אברהם אבי. מפני בראש ובראשונה לכל עולם ועולם, כל אדם ואדם עולמו הוא מתחיל עם המשפחה שלו. אז כאשר אני אומר לתקן עולם, זה לתקן את המשפחה. לתקן עולם זה לתקן עצמו. זה לתקן עולם, זה לתקן איש ואישה, ומאיש ואישה אחר כך קהילה, ואחר כך הלאה והלאה. אבל העולמו, עולמו האישי והפרטי. וזה בעצם מה שכל אחד רוצה להבין איך לעשות. בסופו של דבר. והשאלה שכל מי שבא לבית כנסת ישאל את עצמו, האם יש בתורה משהו לעזור לי בחיי האישי שלי? כל אחד רוצה להיות יותר חזק. כל אחד רוצה משפחה יותר אוהבת ומתוקשרת. כל אחד רוצה לדעת איך לעבוד וגם להונות. כל אחד רוצה לתרום. אני מאמין בזה עם כל הלב שלי. היה פילוסוף גדול, פסיכולוג גם, ויקטור פרנקל, שכתב ספר מאוד חשוב. From Death Camps to Existentialism, זה הספר המרכזי שלו. והוא אומר, דבר מאוד פשוט, זה הוא למד מאושוויץ. ואלה ששרדו באושוויץ. כאשר היה קשה לבחור בחיים. אז מזה הוא למד ספרים מה זה חיים. מה זה איש ועולמו. והוא אמר, זה לא חיפוש לתענוגים כמו שחשב פרויד. וזה לא חיפוש להשתלטות, כוחניות, יונג, אדלר. זה חיפוש למשמעות. זה הדבר הכי חשוב לכל אחד ואחד מאיתנו. מה שכל רב צריך לעשות בראש ובראשונה, להראות בגדול, מבחינת ההצעות הגדולות, ובקטן, עוד מעט אני אגיע לזה. איך להראות לכל אחד ואחד שהתורה היא משמעותית בשביל חייו הוא. כדי לעשות את זה אתה מוכרח להבין היטב את התקופה שאתה חי בתוכה. אתה צריך להבין גם כן מה הדברים שמעסיקים האנשי הקהילה שלך. ועל דברים האלה אני ניסיתי תמיד לדבר לקהילה שלי בניו יורק ואפילו לקהילה שלי עכשיו. אגב, על
מפני שזה מאוד חשוב וקשור למה שאמר הרב וילק, חשוב להקשיב לבלבטים שלך. מפני שאז אתה תדע מה מעסיק אותם, אחרת לא תדע. אז אני חושב שיש לי, לקח לי קצת זמן, את הכתב השלישי המכריע בין הרב וילק והרב נהוראי בנוגע לתת לבלבטים לדבר. אני עשיתי את זה תמיד, אבל לא בליל שבת, מפני שאני מסכים עם הרב נהוראי. אני חושב שזה הזמן, זה גם מוגבל בזמן, וגם צריך להיות משהו מאוד מאוד רלוונטי, וזה קשה לרב לא לדבר, אבל בסעודה שלישית, זה היה אפשרות מצוינת. ועד היום הזה, לפני שבת, שתי שבתות, הייתי בלינקן סקוויר, גם כן, עדיין נותנים לאנשים מהקהילה לדבר, שלושה אנשים דיברו בסעודה שלישית. לפני שבועיים, שם בלינקן סקוויר. וכל זה נורא חשוב. אז זה כל מה שאני יכול לדבר. צריכים לדבר על נושאים שהם חשובים. אגב, אחד מהדברים שרב סולובייצ'יק הבין היטב היטב, רב סולובייצ'יק קרא לעצמו הלכיק אקזיסטנציאליסט. הוא האמין שההלכה נותנת הפתרונות לשאלות הכי קיומיות לבני אדם. והוא היה מדבר הרבה על עניינים כמו הבדידות, האהבה, חשיבות המשפחה, המוות, החולי. והם היו שיעורים מרתקים, מפני שיש לנו מקורות על כל דבר ודבר, ומקורות חשובים ביותר. וביוצאית, על אבא מורי, שהוא היה נותן פעם בשנה, 4 שעות היה מדבר. שעתיים הלכה, ואחר כך הוא פירש את ההלכה עם ההשלכות החשובות, התיאולוגיות, הפילוסופיות, הקיומיות, שנובעות מההלכה. וזה היה עצום. עכשיו זה לא היה הולך, אחד מהדברים של הדור של אינטרנט, אז אולי יש אפשרות להתרכז, כמו הזמן שזה לוקח לכתוב אס-אמס. ולכן זה קצת קשה. אבל העניינים מאוד מאוד חשובים. ועכשיו אני מבקש, בזמן שנותר, לנסות להגיד לכם מה שאני מקווה יהיה רלוונטי בשבילכם. ועיקר תפקידכם ואיך להצליח. בוודאי הדברי תורה מאוד מאוד חשובים, השיעורי תורה מאוד מאוד חשובים. ואגב, הכי רחוק הקהילה נמצאת ממרכז הלכתי מובהק, זאת המידה שהרב צריך להיות תלמיד חכם יותר ויותר גדול. ושאם יש לך הרבה תלמידי חכמים בקהילה וכן הלאה, אז האחריות עליך לא כל כך גדולה. אבל אם אתה נמצא במקום נידח, האחריות מאוד מאוד מוטלת עליך. ולכן בוודאי הרב שהוא אחראי על המסורת, הוא מוכרח להיות תלמיד חכם. והוא מוכרח להמשיך ללמוד.
אז אתם בוודאי צריכים להמשיך ללמוד איכשהו. ואני אולי אתן לכם עוד אנקדוטה אחת. הייתי בבנקוק, בדרך לאוסטרליה. והרב שהתחיל עכשיו בבנקוק, יש לו חבדניק, ויש לו בבנקוק משהו עצום, אימפריה, שלמה. אבל אז כשאני הייתי בפעם הראשונה, זה היה לפני כ-15 שנה, ואני הגעתי לשם, לבנקוק, בעצם הייתי צריך אוסטרליה, אבל הייתה לי תלמידה במדרשת לינדנבאום, בורסוק, שהיא הייתה מבנקוק, האמא שלה הייתה נשואה לתאי, איש תאי. האמא הייתה דתייה, היא התחתנה עם איש תאי, אני, אם אני הייתי יודע לפני כן, הייתי נותן שעות אחרי שעות כדי להגיד לה שזה לא ילך וזה לא יצליח. האיש תאי אמר, הוא לא רוצה להתגייר. האיש תאי אומר, הוא לא רוצה להיות דתי, אבל הוא יעשה את הכל מפני שהוא כל כך התאהב במיירה בורסוק, זה האמא. והיו לי שתי תלמידות, בנות, שתיהן דתיות, אחת עכשיו גרה באפרת, ואחת בניו יורק, למדה בסטרן קולג', דתיות לחלוטין. בניגוד לכל הניסיונות האחרים שלי. בכל זאת, הרב, והיא אמרה לי, ביקשה שאני אבוא, וכל היהודים בבנקוק יבואו לשיעור שלי, והיו כל היהודים בבנקוק 37, ובנקוק זה המקום הכי מסריח, והכי חם, והכי להוט, כל כך הרבה להוט, ריבונו של עולם. איך אנשים יכולים לחיות שם, אני לא יודע. אבל אצלה בבית היה מאוד נחמד. הרב קיבל אותי בשדה התעופה. הכל היה עשוי על ידי אשתו, כולל הלחם, כולל הכל, הכל, הכל. שמה אני חושב, אם זה לא זוכל, לא אוכלים את זה. אז אצלה רק הייתה באמת קשרות, אז. בבוקר הוא אמר לי, אני לא בטוח שיהיה מניין. Okay? ולא היה מניין. זה תלוי בתיירים. אז, עכשיו אני בטוח יש מניין כל בוקר. אחרי המניין, הרב ישב ונתן שיעור, והיו שני אנשים, אני ועוד אחד, והרב נתן את השיעור. והשיעור היה על חוק לישראל שיש קטעים מכל מיני דברים, מהזוהר הקדוש, ממסכתות. כל יום מינון אחר של מקורות חשובים. באותו יום היה שיעור במסכת נזיר, דף מאוד קשה. והיה ברור לי שהרב באמת הכין את השיעור. ואחר כך, הוא אמר לי כך, אני הייתי כאן כמה שבועות ולא פתחתי שום ספר. ידעתי שאני מוכרח ללמוד. אז לפעמים אני היחידי שאומר את השיעור לעצמי. ואני יושב בפינה, אנשים אחרים היו נכנסים וחושבים שאני השתגעתי. אבל ידעתי שאם אני לא אלמד את עצמי לעשות את זה, אני לא אלמד. ואני מכין כמו שאני מכין למבחן בישיבה. ולכן לפחות אני לומד. אז זה אתם מוכרחים לעשות. ו-
אם אתם יכולים לתפוס איזה אדם אחד בתוך הקהילה לדף יומי, זה יהיה מצוין. אבל עכשיו אני רוצה לנסות להסביר מה עיקר העבודה ואיך בנוסף לתוכן של השיעורים על עניינים אישיים וחשובים, אני רוצה לתת לכם מה שאני באמת מאמין נחוץ בשביל רב קהילה היום. אני רוצה להתחיל מפרשת פנחס. פרשת פנחס, יום שלישי, אנחנו עדיין תחת ההשראה של שבת, אבל מה שמעניין בפרשת פנחס, מקבלים את העברת הבטון ממשה רבינו לפנחס. וידבר השם אל משה, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר איש על העדה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יוציאם ואשר יביאם. ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. בפסוק הזה אתם רואים את ההבדל בין דור של משה ודור של יהושע. וגם אולי הסוד למה משה רבינו לא הצליח. ואל תצעקו עליי. משה רבינו היה אדון הנביאים. לא קם בישראל כמשה עוד נביא. השכל הפועל של משה רבינו התנשק עם השכל הפועל של כביכול הקדוש ברוך הוא. ולכן תורת השם היא תורת משה. אבל משה רבינו לא הצליח, לא הצליח בעיקר השליחות שלו להביא את העם לארץ ישראל, כפי שהוא אמר בתחילת הדרך. ומשה רבינו גם כן. באמת, אם היו שואלים אותו, הוא היה אומר, לפני פטירתו לא הצלחתי. הוא הצליח לדורות, לנצח, מפני שאנחנו לומדים תורת משה, וחיים לפי התורה שלו. הוא הצליח להעניק תורה נצחית לעם ישראל. אבל הוא לא הצליח לשכנע את העם בדבר הכי חשוב. ולמה לא? והסוד נמצא בסוף, וזאת הברכה. ויבכו בני ישראל על משה 30 יום. וכאשר אהרון, הכהן הגדול, נפטר, בפרשת חוקת, ויבכו כל בית ישראל על אהרון 30 יום. אומר רש"י, ואני עכשיו אומר רש"י קצת עם המילים שלי, אבל זה שם גם. משה היה איש אלוקים ועבד השם. אהרון היה איש עממי, איש העם. משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא שהוא כבד פה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא רצה את ההנהגה, הוא הבין את החולשות שלו. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, נו, אתה כבד פה, אבל אני נותן הפה לאדם. משה רבינו שוב ושוב, אני כבד פה. עם ישראל לא ידבר אליי.
מקוצר רוח ומעבודה קשה. מסביר הרלב"ג, מקוצר רוח ועבודה קשה. לא קוצר רוח ועבודה קשה של העם, שהעם לא יכול אפילו לחלום לגאולה, מפני שאין לו כבר את הסבלנות תחת המסע של כל כך הרבה עבודה. זה לא הפירוש לפי הרלב"ג. מקוצר רוח ומעבודה קשה של משה בעצמו. מפני שמשה היה כבד פה שרצה להתחבר עד כמה שאפשר לקדוש ברוך הוא, ורצה לדבר דברים כבדים ורב משמעותיים. וכדי להתחבר לעם, אתה צריך לדבר על הדברים ששייכים לעם. ואתה צריך לשמוח בשמחות של העם, ואתה צריך להתאבל באבלויות של העם, ואתה צריך להתעסק ולהתעניין, לפעמים בדברים הקטנוניים אפילו של כל יחיד ויחיד, וזה לוקח המון זמן, והמון זמן מלימוד לכל אחד שכל כך אוהב ללמוד. אבל בלי זה אי אפשר להצליח. וידבר השם אל משה, יפקוד השם אלוקי הרוחות לכל בשר. משנה בסנהדרין, ההבדל בין מלך בשר ודם ומלך מלכי המלכים, כל אחד הוא שונה מחברו. כל אחד הוא מיוחד. אתה לא יכול להתקרב אליו, אלא אם כן אתה מכיר אותו. אלא אם כן אתה נמצא יחד איתו. זה מאוד קשה, כי להם הרבה אנשים. אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. המנהיג צריך להיות להראות הדרך, להיות הזרקור, בלי שום צל, צל של ספק. זה משה היה, גם בלי כל צל של ספק. הוא עמד בראשם, הוא נתן להם תורה, והוציא אותה מארץ מצרים. אבל שוב, ואשר יוציאים ואשר יביאים. לא רק שאתה מורה דרך, אתה צריך לקחת כל אחד ביד. ואם הוא חולה, אתה צריך להיות בבית החולים. ואם יש קרוב שלא חולה, אתה צריך להתעניין ולדעת ולעזור בכל דבר שאתה תוכל לעזור. ולכן רב חיים, רב חיים איש בריסק, אמר שעיקר תפקידו של רב, כל אחד היה חושב ללמוד תורה, עיקר תפקידו של רב לעשות חסד באנשי קהילתו. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני אתחיל עשרת הדיברות, ההתגלות הראשונה שלי, לא עם לימוד תורה ומצוות, אלא עם הגדרה עיקר אני כביכול. הוצאתי אתכם מהמצרים שלכם, מהעבדות שלכם, מהצרות שלכם. מפני שאני מבין, אומר כביכול, זה מה שתיתן לי את ההזדמנות ללמד לכם תורה. אני אומר לכם, מהיום הראשון, כל מה ששמעתם כאן נורא חשוב, תקשיבו, תכירו אחד אחד אנשי הקהילה ותקשיב להם מה הם רוצים. הדבר הכי טוב, רב, פגישה ראשונה, מה אתה רוצה מהרב? מה אתה מצפה מה? מה אני יכול לעשות לך? האם עכשיו יש איזושהי בעיה שאני אוכל אולי לעזור לך?
כמובן, אין לך כל התשובות. רב וילק 100% צודק. הדבר הראשון שהיה לי לינקולן סקוויר, פסיכיאטר טוב. זה הרבה כסף, היה לי קשה אז, אני זוכר, הייתי בן 24, היה קהילה עם הרבה שאלות, הרבה מעבר לידיעתי. אבל הפסיכולוג, הוא היה נכד של הרודניק רבי, אדם מאוד טוב. אז היו לי אופניים, וכאשר היה איזה פציינט שביטל, אז הוא היה מצלצל אליי, ואני הייתי הולך על האופניים ומגיע אליו, ופשוט לא הייתי צריך לשלם. הפציינטים, אם הם לא הופיעו, הם היו בין כך משלמים. ולמדתי, ותמיד, תמיד, גם עכשיו, יש לי כמה פסיכולוגים, אולי באפרט צריכים יותר מפסיכולוג אחד או פסיכיאטר אחד. יש אחד מילדים, ואחד עם זוגיות, ואחד שאני תמיד שואל. אבל במידה שאתם תאהבו את אנשי הקהילה ותכירו אותם, באותה מידה תצליחו. ותלמדו ותלמדו תורה שיעזור להם יום יום לצאת מהמצרים של יום יום, מפני שהחיים אינם פשוטים. והתורה טובה לנו, אין יותר טובה ממנו. אבל צריכים לדעת איך להוציא מהתורה המסרים הנכונים שיעזרו את האנשים לחיות את החיים שלהם בכבוד ובסיפוק נפש. עלו, עלו והצליחו. יישר כוח לרב ריסקין. נדמה לי שכל מי שמכיר את דרכו של הרב ריסקין יודע שהדברים הם לא רק תורה שבעל פה, אלא תורה שבכתב, תורת מעשה, שכך הרב ריסקין נהג ונוהג בקהילתו.